לצערנו הגענו היום ליום שאין קודשי מוצ'י. זה המציאות, מה נעשה? מי שלא מבין שמידת הדין חוגגת בעולם וחוגגת פה בארץ, אין לך רחוב במשפחה לא שמורה. זה נפצע, או הוא חולה, או הוא זה, או הוא מת. תגיד, אתה נורמלי? אין בית שאין שם מישהו שלא שבור. 9,900 אנשים הלכו לקבן, חיילים. 9,900 נתונים רשמיים. הלכו לבריאות הנפש. אני מקבל אישית טלפונים מהאנשים שנמצאים פה ועוד, על חייל שהיה שם, או מי שהיה והלך וכו'. הוא לא חזר אותו בן אדם, גם אם הוא לא נפגע. הוא לא חזר אותו בן אדם, אנשים חוזרים שברי כלים. תגיד, אתה לא מבין שיש פה איזה מגיפה שמשתוללת? מה, אתה לא פותח את העיניים, אתה לא רואה? מה זה הדברים האלה? זה מגיפה כפשוטו. זה לא הדמיון שהיה לך פעם פה בקורונה, חשבת שזה לא, זה מציאות! זה מציאות, זה אנשים שהם שברי כלים! מה זה שלום עליך? ולא פה, גם כל העולם כולו, כל העולם הולך להיות מרקחה. זה רק התחלה פה, רק טפטופים. אוי ואבוי, רחמנא ליצלן. אל תשלים עם עצמך בזה שהבאת קורבן או אתה תורם. אל תשלים עם עצמך שהלכת לבבא או אתה מקושר לאיזה רב בית הכנסת, או הוא שם ועושה לך קוצ'י מוצ'י. זה לא יביא את הפתרון. אלא הפתרון יביא כשאתה תקבל הכנעה בלב, מספיק לשקר את עצמי. מספיק כבר, מספיק! אבא שבשמיים נותן לי לאכול ללעוס בכוחות עצמי. לא עם זונדה ולא עם כלום. מה ביקש? תן תודה! ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ. אל תחפף. תגיד לו תודה רבה, זה שכל, זה היגיון. מה ביקש ממך הקדוש ברוך הוא? תתנהלי כמו יהודיה, תכסי את האוצר היקר. אין לו עניין להעמיס על אף אחד. על מי את מתפרקחת? על מי? רק מזיקה לעצמך. בשיעור כתר הצניעות למדנו כל המגפה של קריטת השד אצל נשים, בגלל שחשפו יותר מדי במקומות האלה. מה, אתה לא מבין שכל אלה מביאים מחלות אם לא היום מחר? די, מספיק. הגיע הזמן, רבותיי, לעצור את זה. אז בכי חשבת שעצרת תפילה בכותל עושה לאנשים טוב, נוסטלגיה, הולכים לראות אבנים, בזה תפתור את הבעיה, שטיות ואבנים. אלא אם כן יעמוד שם רב ויקרא את הקישקה של האנשים. אסור חבר וחברה! קראת התורה אומרת, 100% אתה נפצע, אם לא בבית, בצבא. אם אתה ממשיך ללכת עם אחת כזאת. התורה מבטיחה, אתה מאמין בתורה או לא? קראת, נחרט משתי עולמות, אם אתה נוגע בה בלי חתונה, בלי מקווה. מה אתה הולך לי לכותל? מי צריך את הכותל שלך? בזה אתה לא תפתור לא את המלחמה, בזה אתה לא תפתור שום בעיה. רחמנא ליצלן, כי שבועה נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו חפץ בביתתם של רשעים. לא בא לי להכות, אומר הקדוש ברוך הוא, לא בא לי להכות. לכן אתה רואה שטילים נופלים בשטחים פתוחים, לכן אתה רואה שהם לא מצליחים. כי בורא עולם אומר, לא בא לי, לא בא לי לתת עונש. אינו חפץ במיטתן של רשעים. שנאמר, אמור עליהם, חי אני, זה לשון שבועה, חי אני נאום אדוני אלוהים. הרי אני נשבע אם אחפוץ במות הרשע, למרות שהוא רשע אני לא רוצה שזה יקרה. כי אם חפצי בשוב רשע מדרכו וחיה, דרוש חפצי הוא שישוב הרשע מדרכו הרעה למען יחיה. רוצה לומר, אין כוונתי בהבאת העונש להתנקם בו, כי לא הייתי חפץ במיטתו, אלא הכוונה היא לעוררו לשוב מדרכו הרעה למען יחיה. לכן שובו אליי. ומה שכתוב וחיה ולא כתוב החי, להורות ששתי אותיות יהודי שיזכה לחיות בשני עולמות, העולם הזה נברא ב-A, והעולם הבא נברא ב-יהודי, אלא טוב מכל צינה, פינה ועבר שיכול להיות.